תודה רבה, אסף גפן, חבר מועצת עיר, קדנציה ראשונה, סיעת נשר אחת. מכיוון שאני אחרון, אז אני לא אדבר הרבה. אחרון ב... בסדר. כבוד ראש העיר, חברי המועצה, כבוד הרב הראשי של נשר שכבר הספיק ללכת, אורחים נכבדים ותושבים יקרים. לפני הצהרת האמונים שלי, חשוב לי להזכיר את הסבים והסבתות שלי, שמעון וחווה רוחוביץ', זכרם לברכה, ובנימין שמחה ומרים פיינגנבום, זכרם לברכה, ניצולי שואה, לוחמי הפלמ"ח והאצ"ל, ממקימי המדינה, מלח הארץ, שכבוד המעמד הזה הוא גם שלהם. תודה לשותפים שלי, עינת ראובן גוטמן, אדם בריוטי, איציק רוד ודוקטור טלי רוט וורשיימר וורד אסייג שיושבת שבעה, ומכאן אני שולח לה תנחומים ואת אהבתי, וכמובן לפעילים שלנו. חשוב לי לנצל את המעמד ולהשתתף בצערם של המשפחות הרבות שאיבדו את יקיריהם, את יקירינו, רבות מדי. המקום ינחמם בתוך שער אבלי ציון בירושלים. לאחל החלמה מהירה ומלאה לפצועים, וביניהם תושב העיר, תלמיד חינוך שלי לשעבר, איתן וידל, שאני בקשר רציף איתו כמובן, גם עם אמו רמית היקרה, גיבור אמיתי, וכמובן החזרתם המהירה של החטופים, כל ה-134. אני אסף שמעון גפן, בנם של משה וזהבה, שיבדלו לחיים ארוכים וטובים, בעלה של אסתר, מחילה, אני לא אוהבת שאני קורא לה אסתר, שוב, בעלה של אתי, אביהם של יב, איתמר והדר, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה יחד עם ראש העיר הנבחר. בשם השם, נעשה ונצליח.